שם שלי אחמד סולבן, אנחנו נמצאים כאן באחד מהחדרים של הבית של המשפחה של אמא שלי שהזכרנו אותו בשנת 53 מהממשלה הירדנית. הבית הזה התגררה כאן צבא שלי וצבתא שלי. הבית הזה סבל הרבה שאנחנו מהלכים משפטיים משנת 78 עד היום. אנחנו מתחת סכנת פינוי. יש עמותה ישראלית של מתנחלים מנסת לגרוש אותנו בתוך הבית ולהכניס את המשפחה של מתנחלים במקום שלנו. העמותה הזאת הצליחה לקבל את פסק דין נגד המשפחה באוקטובר 2014. וישר אנחנו הרענו על זה במחוזית. מאז שקיבלו הפסק דין נסו להפקיע את הבית ולגרוש אותנו בחוץ 3 פעמים בכוח. אנחנו כאן אומרים שאנחנו נמצאים במהלך בתוך בית משפט שמאפשרת לישראלים לבקש את נכסים שלהם שהיו כאן זכר ירושלים לפני 48, ואותו חוק שמאפשר ליהודים לקבל את הנכסים האלה מונע את הפלסטינים. אין זכות לעמותה הישראלית הזאת לקבל את הבית הזה בחזרה. אם יש לנו זכות לקבל את הבית הזה, אני צריך להיות לזכות לקבל את הבית שלנו שלקחו אותה מהמשפחה ברובע היהודי בתוך העיר העתיקה. One, six, seven, eight, stop the settlers, stop the hate.